מהקבוצות, לי יש ילדים בבית, אני אצטרך בגיל מסוים להתחיל לדבר איתם. ואני שואלת איך לעשות את זה. זה שאתה יודע לעשות את זה בקבוצות זה נהדר. זה דומה וממש לא שונה. גם בקבוצה מתקיים איזשהו תהליך, וגם פה צריכה להתקיים איזשהו תהליך. כלומר, צריך להתאפשר מרחב כזה שיאפשר לך את השיח עם הילד. זה לא מתחיל יום אחד. זה משהו שהוא צריך להתנהל להתפתח, להיבנות עם הזמן, בוודאי. איך? כלומר, קודם כל לתת לילד את האפשרות להביא את עצמו. להביא את עצמו עם מה שהוא חווה, עם מה שהוא עובר בחייו, בצורה הכי לא שיפוטית, ולהיות במקום שהוא מכיל אותו. כן. זה קודם כל. זאת אומרת, צריך לשדל אותו לדבר? כי הם לא תמיד אוהבים לדבר על הדברים האלה עם ההורים שלהם. זה ברור, זה מעלה מבוכה, גם מבוכה לנו כמבוגרים, וגם מבוכה להם כילדים. זה עדיין לא מונע מהם להיחשף לאותם דברים ולאותם גירויים שאנחנו חשופים אליהם כמבוגרים, גם הם חשופים אליהם כילדים. כלומר, מה שאת אומרת, זה אולי בשם המבוכה לא נעלה את זה בכלל לשיחה, וזה יעלה לשיחה כשכבר יהיה מצב אקוטי, כמו שאמרת, מגיעה ילדה בת 14, אומרת, אמא, אבא, יש לי חבר, אני רוצה לקיים יחסי מין. פתאום יש פה איזה סימן קריאה, אור אדום, כן. וכולנו... האמא מתעלפת, האבא סוגר אותה בחדר, נועל אותה לפחות ל5 שנים. זה מתחיל הרבה לפני כן. השיח הוא מתחיל כבר בשנים מוקדמות יותר, כבר בגילאי 8, 9, 10, עוד פעם, בהתאם לרמה הקוגניטיבית, בהתאם לרמה וליכולות הרגשיות של הילד. אגב, כשהיא באה בגיל 14, בסדר, אבל כשהיא באה בגיל 14, מה אומרים לה? קודם כל פותחים את זה לשיח. אני פחות אוהב ופחות, גם בקבוצות, אין נושאים שהם טאבו. בגלל שכשיש נושאים שאתה מכיל עליהם את חובת הטאבו ושהם אסורים בשיח, אלו הנושאים ששם צומחות וממש יש שם נבטים של סטריאוטיפים וכל מיני דברים שאנחנו באמת לא רוצים אותם. כל מיני עמדות לא נכונות, עמדות קדומות וסטריאוטיפים. לכן השיח הוא מאוד חשוב וחיוני.